Your sixth aliyah. Amen. V'haya ki yomar elecha lo etze me'imach ki ahevecha ve'et beitecha ki tov lo imach ve'lakachta et ha'marzea ונתתה ואוזנו ובדלת. והיה לך עבר עולם, ואף לאמתך תעשה כן. לא יקשה ועיניך בשלחך אותו חופשי מעמך, כי משנה שכר שכיר עבדך שש שנים וברכך אדוני אלוהיך בכל אשר תעשה.